שאלה. אם אני יודע שאני חולם, ואני כמעט ולא חולם, אני יודע שאני חולם, אבל אני כמעט ולא זוכר. אבל שאני חולם, אני יודע, לפעמים אני גם כאילו יודע בחלום שאני חולם. אוקיי. לא. אז אם אני משליך את זה... בערך, יודע שאני חולם, זה קצת בעייתי. אבל, אז אם אני עכשיו, כאילו, מבין שעכשיו אני פה בחלום, איך אני יכול להתעורר? למה להתעורר? קודם כל, שאלה מעניינת, למה אני... בסדר. דבר נוסף, אני מפנה אותך לפרק המתאים. מצוין. לא, כי קראת רק תקרא עוד פעם. עכשיו בוא נענה לך לשאלה. מה ההבדל בין חלום למציאות? אני מבין שהחלום זה... אתם רוצים לקרוא את הפרק? רוצים לקרוא את הפרק? יאללה, בוא נקרא את הפרק. בוא נחפש איזה פרק זה בכלל. אני אגיד לך מה, כאילו, אני מבין מה שאני בפסיכולוגיה. זה כשני. החלום זה כאילו זה... לא יודע עמוד, רגע, איזה... איפה זה? באיזה פרק זה? הנה, עולם החלומות, עמוד 190. זה עולם החלומות, עמוד 190. זה שני. חלק שני. כן, רגע, בוא נראה אם זה באמת הפרק הזה. כן, כן, יפה. הנה, מצאנו דבר מעניין. אוקיי, אז אנחנו בספר להיות אלוהים, בחלק שני. אנחנו בספר להיות אלוהים, בחלק השני, בעמוד 190. 190? אוקיי, מי קוראת? את קוראת? אה, תקראי, תתחילי. רגע, הפרק נקרא עולם החלומות האמיתי, פיצול אישיות אמיתי. אם סיפרו לכם שפיצול אישיות זה מחלה, עכשיו תבינו למה זה ברכה. תהיו רגועים, אתם בסדר. אז אין את זה רק למזל תאומים. מה? אין את זה רק למזל תאומים. כל מה שיש למזל טובים יש לכולם. הלאה. אוקיי, כן. עמוד 190 חלק שני. ובו יתאם העניין של עולם החלומות ופיצול התודעה של האדם בשעת החלום. והעניין הוא כי נקודה... רגע, רגע, אז בפרק הזה יבואר העניין של החלומות והעניין של פיצול התודעה של האדם בשעת החלום. כי בשעת החלום אתה כאילו מתפצל, משהו כזה. זה יבהר. עכשיו, כל מה שאני מסביר זה תמיד נקודת מבט. כי אתה יכול להביא עוד 1,000 נקודות מבט. אבל זה נותן לך נקודת מבט על העניין. תקראי, ג'יחי, והעניין הוא... והעניין הוא כי נקודת המבט של האדם הער, התודעה שלו קיימת רק בעולם הממשי שלנו בלבד. ובאשר האדם הולך... וכאשר. וכאשר האדם הולך לישון ונרדם, אז בשעת השינה האדם חולם חלומות. והחלומות הן המחשבות של האדם, והאדם עצמו חושב תמיד, וגם כאשר נדמה לאדם שאין לו שום חלום כלל, או כאשר לדוגמה האדם חולם בעקיץ, זה רק משום שהאדם לא זוכר על מה הוא חשב, אבל התודעה עצמה חושבת תמיד. אז מה כתוב? כתוב ככה שבן אדם שהוא ער, מבחינתו הוא קיים, איפה אתה קיים? בעולם הזה, אתה אומר, הנה, פה אני קיים. אתה לא ידוע לך שאתה קיים בעוד מקום, ואני קיים פה. וכשאתה ישן, אתה כאילו אומר, עכשיו רק חלמתי חלום. זה לא באמת, זה רק חלום. אוקיי, ומה זה חלומות בעצם? מה זה חלום? חלום זה מחשבה. אתה חשבת מחשבה. אם עכשיו נגיד... אז כל מחשבה שאני חושב זה כאילו חלום בכלל, זה כאילו... מה זה חלום? מה זה חלום? כאילו, כל מה שאני... תכף נבדוק, תכף יהיה בפרק. תכף יהיה בפרק. אני אתן לך דוגמה, אני רוצה לתת לך דוגמה. נגיד שעכשיו אתה עובד נגיד כדורגל נניח. כן. אתה עכשיו מרוכז והיה איזה מהלך ואתה מרוכז בו. ומישהו מדבר איתך, אתה שומע אותו? לא. לא, למה? איפה היית? חלמת. בתוך זה הייתי. כן, אבל כאילו חלמת, היית באיזה מקום אחר, אתה מבין? ריכוז, סופר ריכוז. הייתי כאילו אני בתוך זה, זה כאילו היה אחד כזה. כן, היית כאילו בעולם אחר, היית במגרש עכשיו, כאילו שכחת שאתה בחדר בכלל. כאילו, אין אני בכלל, אני שם. זה סוג של ביטוי של אחדות. הרבה פעמים שאתה מסיים לראות סרט, שנייה, כן, אחדות עם הצורה. כן, זה מה שאתה. הרבה פעמים שאתה רואה סרט, ואתה מסיים לראות את הסרט, אתה צריך להיזכר. נכון. איפה אני? נכון. אבל סתם שאלה, מה שאני יודע, בן אדם שהוא יושן, 1 חלקי 60 נשמתו עולה. מה זה אומר? זה אומר שהוא עולה למקום אחר, הנשמה. נכון, זה מה שאני אומר. אני לא אומר 1 חלקי 60, אני אומר 1 חלקי 60 נשאר פה וכל השאר הולך. אוקיי, אז אולי אני לא אומר את זה נכון. לא משנה, הכוונה היא שחלק פה, חלק שם. אבל יש כל מיני סוגים של חלומות גם. יש גם חלום בתוך חלום, יש לך שלושה. יש לך שלושה חלומות. יש גם סרט, אז איך נקרא סרט? הסרט הוא שאני נתנתי בו. ההתחלה. שלי, לא, אני קראתי את הסרט הזה. זה מה שאני טוען שיש
כמה סוגים של חלומות? יש חלומות של, של אמת, יש חלומות, כאילו, אני מדבר איתך עכשיו מקטע של תורה. אנחנו עכשיו מדברים על נושא אחר, אבל תראה, אנחנו מנסים להבין שבן אדם חולם חלום, מה זה אומר? איפה הוא נמצא? האם עכשיו אתה בחלום? ואם כן, איך מתעוררים? לא מתעוררים? זה נושא השיחה. זה לא קשור לשינה עכשיו? לא, אנחנו מדברים, תראה, יש חלומות של השינה, אבל אולי עכשיו אתה ישן. אתה רואה אותנו פה, עכשיו אתה ישן בכלל, אולי יכול להיות. איך אני יכול לעשות דבר כזה? לא, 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 לא אומר אולי עכשיו אתה. אתה יושב על הכיסא, אתה מדבר איתי, נכון? כן. אבל אולי עכשיו אנחנו בתוך חלום שלך. למה לא יכול להיות? יש מלא סרטים כאלה. עכשיו ראיתם לאחרונה את, איך קוראים לו, החברים של נאור? כן. עכשיו, נכון, איך מסתיים הסרט? והוא רב עם אשתו ומתגרשים וסיפורים וזה וזה וזה. אז איך מסתיים הפרק? הוא פתאום מתואר, הוא רואה שהוא בכלל באמצע חלום. תבין? וזה התערבב לו המידע של המציאות, תכנסו לו לתוך חלום והביא אותו לעולם אחר, לסיפורים בעניינים. הוא בכלל היה בחלום. אולי עכשיו אתה באמצע חלום, אולי אתה בכלל איזה טייס קרב, כמו בסרטים, אתה בכלל טייס קרב, ואתה באיזה תמונה נפלת, וזה, ועכשיו אתה באמצע חלום, אתה מדמיין שיש לך איזה חלום. לא, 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 אני לא מצליח להבין מה שאתה רוצה מגיע עכשיו. נשאלתי רק שאלה. אולי אני בחלום? אבל איך אני? אני כל היום בחלום. לא, זה החלום שלך, נכון, אולי אתה כל היום בחלום. אתה לא יודע. למרות שכשאתה בחלום, עכשיו נגיד שעכשיו אתה חולם. נגיד איפה אתה, אני רוצה להגיד בסין. נניח, אתה חולם שאתה בסין. עכשיו, כשאתה חולם שאתה בסין, כמה זמן אתה נמצא בסין? על השעון דקה. אבל כשאתה בסין, נדמה לך שאתה כבר נמצא שם המון זמן. נכון? אתה אומר, מה, אז אני כל היום חולם? לא, אתה התחלת לחלום לפני 3 דקות. אתה לא יכול לדעת מה לפני 3 דקות. מצד שני, אני יכול להיות פה בזמן אחר בסין, כמו שאתה אומר. נכון, נכון. זה מקובל עליי. במחשבה, זה לא בחלום אבל. לא, אני ממש עוזר. אני רוצה לתת לכם נקודת מבט. שאם בן אדם נגיד עכשיו חולם שהוא נמצא בסין, עכשיו, כשאתה נמצא בחלום ואתה עובר ממקום למקום, אתה לא יודע שאתה נמצא פה דקה. אתה מבחינתך כבר בהמשך של העלילה נמצא. אתה כאילו כבר בהם נכנסת לסרט ואתה מחובר למידע. נכון? אוקיי. נכון או לא? כן, כן. יפה. אז אולי עכשיו אתה נרדמת לפני 3 דקות, ועכשיו אתה, ואתה אומר, ועכשיו אתה באמצע חלום. כאילו, כי איזה טיעון אתה הבאת לי? אמרת לי, אז מה, כל החיים שלי זה חלום? לא, כל החיים שלך זה מציאות, רק לפני 3 דקות נרדמת ועכשיו אתה פה בחדר איתנו. אני לא אומר, אני אסביר אתה. אני מבורבן. שנייה, תן לי להסביר. אני כאילו, מה שאתה אומר, יכול להיות שאני כאילו, שעכשיו אני בחלום עכשיו, ואני לא יודע. זאת אומרת... אבל הוספתי עוד משהו על זה. עכשיו, זה לא משנה אם עכשיו אני יודע שאני אהיה, שתמיד אני אהיה. יכול להיות שעכשיו, ברגע זה, אני באתי להגיד שגם בחלום, כשאתה נכנס לחלום, אתה לא יודע שאתה חולם. אין לו אומרים לך, כן, לא, אתה לא... עכשיו יקום, אז אני אגיד, רק שחלמתי. אתה לא זוכר שהיית שם. כי כשאתה בחלום, זה לא שאתה זוכר, אתה אומר, רגע, אני אחר כך נכנסתי לפה. אתה אומר, לא, אני כבר נמצא פה המון זמן. זאת אומרת שהטיעון שהוא אמר לי, רגע... זאת אומרת שהטיעון שהוא אמר לי, רגע, אז אם אני בחלום, אז מה, גם כל הבוקר הייתי בחלום? לא, אתה רק עכשיו חולם שהלכה את כל הבוקר. אולי גם כל הבוקר לא היה, אתה יודע מה היה בבוקר? אתה רק חולם שבבוקר קרה לך משהו. כשאתה נגיד עכשיו נמצא בחלום, בסין, ואתה פתאום פוגש מישהו ואתה מדבר איתו על מה שקרה אתמול, אבל לא היית שם אתמול. נכון. אבל אתה מדבר איתו על מה שקרה אתמול, עכשיו שאתה מדבר איתו, אתה בטוח שזה קרה אתמול, אבל זה לא קרה אתמול. אני גם קם על זה יכול להיות. יש כאלה שקמים מהבנות בצורה כזאת. יש גם כאלה שקמים בתוך חלום, ואתה בדם בתוך חלום. אתה קם, ואתה בטוח שקמת, ואתה בתוך חלום. אתה קם, ואתה מתחיל לעשות פעולות וזה, ואז אתה כל הזמן, אני באמצע חלום. בחלום חלמת עוד חלום. כן, גם זה קורה. אלה שהולכים בחלום. בכל מקרה, אנחנו... לא, דיברתם משהו אחר. דיברתם בינם שהוא מתעורר. אתה לא מכיר את המושג להתעורר לתוך חלום. אתה מתעורר ואתה מגלה שאתה בחלום, עדיין. לא. בכל מקרה, טוב, עכשיו אתה מכיר, עכשיו אתה מכיר. עכשיו מה שאני בא לומר, שאנחנו פה מנתחים את הנושא הזה של החלומות. אוקיי, אז מה אמרנו? אמרנו, מה זה חלומות? חלומות זה מחשבות, ובן אדם חושב תמיד. כי תמיד אתה חושב. מה אתה תמיד חושב? שאתה קיים. אתה לא יכול להיות שאתה לא חושב, כי אם לא היית חושב, מיכל לא היית יודע שאתה קיים. עכשיו, וגם כשנדמה לאדם שאין לו חלום, או כשהוא חולם בהקיץ, זה רק משום שהוא לא זוכר על מה הוא חשב, מה זאת אומרת. יש כאלה שאומרים, אני בלילה לא חולם חלומות. אז קודם כל, אם הם הלכו למעבדת שינה, הם יראו שהם חלמו חלומות. אבל בעיקרון, אין דבר כזה לא חולם חלומות. זה כמו שמישהו, נגיד, נתנו לו מכה בראש,
והוא נגיד שכח, איבד את הזיכרון, אז הוא אומר, לא קרה לי כלום לפני שנה. לא, אתה רק איבדת את הזיכרון. אתה קרה לך, רק שכחת מה קרה לך. אותו דבר לגבי חלומות, אין דבר כזה שלא חלמת. אתה עשית משהו בלילה, בלילה עבדת, עשית איזה פעולה כלשהי, אלא מה שאתה לא זוכר, אז אתה אומר, לא חלמתי כלום. חלמת, רק אתה לא זוכר על מה. אבל אם אמרת שלחלום חלום זה מחשבה, אז אין מצב שגם שאדם לא חושב. זה מה שאמרתי, אבל יש כאלה שקמים בבוקר ואומרים, אני אין לי חלומות, את לא מכירה את זה? מכירה את זה. אז אני אומר, נכון, אין לך חלומות שאתה זוכר אותם. אני רקומן שזה מסתרע לי יותר מאשר רק לחלום בלילה. לא, אתה 24 שעות נמצא במחשבה. כן, אבל באתי להגיד, יש כאלה שאומרים בפשוט, יש כאלה שטוענים שהם לא חולמים חלומות. הכוונה היא... ירום לא חולם. זהו, הכוונה היא... הרוב אני לא זוכר, סליחה. הרוב אני לא זוכר על מה חשבתי. אם אני אשאל אותך, תגיד לי, על מה חשבת לפני שתי דקות? לא זוכר, חלמתי, נכון? זאת אומרת, כשאתה לא זוכר, זה כאילו חלמת. נגיד שאוריך, הקשבת? שנייה. נגיד מישהו, כן, מישהו מדבר איתך. אוקיי, תדבר. פעמים אני עובד. עבר 3 שעות, איפה הייתי? מה עשיתי פה 3 שעות? איך עבר 3 שעות? היית עכשיו, כאילו נכבה לי, נכון, נכון, רגע, אבל אתה יודע שעשית משהו 3 שעות, בטוח שעשיתי משהו 3 שעות. אני כאילו אומר לעצמי, איך זה שאני גם בבוקר הלכתי לעבוד ב7, עכשיו רואים את 3? איפה הייתי כאילו? כן, מה עשיתי, אומר איך זה? זה באמת כאילו... לא, אבל זה בדיוק דוגמה, כי אתה לא זוכר מה עשית, מבחינתך כל מה שעשית לקח 5 דקות. אבל אתה יודע שעבר 10 שעות. מסקנה, עשית משהו, רק לא היית מרוכז, אז אתה לא מסוגל לתת פירוט מה עשית. הבנו? אוקיי, וכאשר, תמשיכי. וכאשר האדם חולם איזה חלום, התודעה והישות של האדם מתפצלת לשני חלקים. והחלק הראשון... אין פה. אוקיי, תמשיכי. והחלק הראשון של התודעה של האדם הוא החלק שנמצא בעולם האמיתי והממשי שלנו, שנמצא מחוץ לחלום. והחלק השני של התודעה של האדם הוא נמצא בתוך העולם הדמיוני והלא ממשי שנמצא בתוך החלום. מה זה אומר? עכשיו תראו, אפשר להגיד על זה הרבה דברים. אפשר להגיד שכשבן אדם חולם, הוא כולו נמצא בחלום. אפשר להגיד שהוא... אפשר להגיד מלא דברים. אפשר להגיד שהוא נמצא... אפשר לפרש את זה בהרבה פירושים. אפשר להגיד שהוא נמצא במציאות אחת שהיא מורכבת משתי מציאויות. אבל בכל מקרה, מה שכתוב פה, שכשבן אדם חולם חלום, אז בעצם חלק של התודעה שלו נמצא פה, חלק של התודעה שלו נמצא פה שהוא נמצא. כי אם היית רק שם, תראה, זה שאתה שם, זה ברור שאתה שם. כי אתה עושה שם פעולות. אבל איך אנחנו יודעים שאתה גם כאן? כי אם קוראים לך... לא, אבל איך אנחנו יודעים שאתה נשאר גם כאן? אם קוראו לך, הבית יישרף. נכון, אבל אם היית שם, איך אתה יודע מה קורה כאן? למרות שאם אתה ממש ישן חזק, אז הרבה מיום שקוראים לך, זו השאלה כמה אחוז ממך נמצא פה וכמה אחוז נמצא פה. יש כאלה שמתו נמצא פה. בוס בלית נמצא בשתי מקומות. זה הפיצול אישיות. אתה בוס בלית נמצא בשתי מקומות, בתוך חלום. זה נורמלי, כן. זה נקרא פיצול אישיות. אתה לוקח את התודעה עצמה, נמצאת בשתי מקומות. יש יכול להיות דבר שלישי? מה שאתה רוצה יכול להיות. אה, זה נורמלי. יכול להיות עשרה. כן, מה שאתה רוצה, הכל קיים.